לדוד ברוך, אדוני צורי, המלמד ידי לקרב, וצניעותי למלחמה. אנחנו פה על גבול הצפון, עשרות אלפי חיילים, לוחמים, הגיבורים ביותר של עם ישראל הגיעו לפה. כתוב ברזל ונחשת מנעליך, וכימיך דוביך. מסביר רש"י, ברזל ונחושת מנעליך, אלה אנשי המנעול, אלה אנשים שדואגים שהגבולות לא ייפרצו. הם ברזל ונחושת מנעליך. האנשים פה, אנשים של ברזל, הגיעו לפה מכל הארץ, מכל השכבות, מכל האוכלוסיות. כולם פה כאגרוף אחד של ברזל באו לעשות מלחמה למען הגנת עם ישראל, למען ניצחון הטוב, למען ניצחון האור על החושך. בכל בוקר ושחרית מתפללים. בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. מה זה בעל מלחמות? בעל מלחמות הכוונה היא שכדי לעשות שינוי בעולם, כדי לקדם רעיונות חדשים, הקדוש ברוך הוא מחליט שהגיעה עת המלחמה. כדי לקיים את הגאולה, לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה מלחמות. זה חלק מתהליך הגאולה. לפעמים חברה היא מתקשה, מתגבשת, עם כל מיני תפיסות, אקסיומות, שנהוגות, וברור לכולם שזה מה שנכון, וזה מה שצריך, וזה מה ש... ואז אפשר להתקדם. כל התפיסות נעולות, כל העמדות תפוסות. אתה רוצה לקדם רעיון? אין לו מקום. אתה עכשיו רוצה לזרוע באדמה. האדמה מגובשת, האדמה קשה. אתה לוקח זרעים וזורע אותם באדמה. הם לא יקלטו. שום דבר חדש לא יצמח פה. אתה צריך לבוא, לקחת סכין באדמה ולמשוך אותה. זה בעצם המפרשה. אחרי שמאס הסכין באדמה ופילחת את הקרקע, אז יש מקום לזרוע. בעל מלחמות. הקדוש ברוך הוא עכשיו יוצר שינויים שבאים לנו בצורה מאוד מאוד חוויה לא נעימה של מלחמה, שאנחנו לא אוהבים אותה ולא רוצים אותה, אבל זה כדי להצמיח. בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יצמיח לנו פה הרבה ישועות מתוך המלחמה הזאת. אנחנו פה על גבול הצפון, יש פה עשרות אלפי חיילים חזקים, נחושים, מאומנים, ששים אלי קרב, יודעים שהתפקיד שלנו זה לשמור על ישראל, על נצח ישראל, וזה מה שאנחנו עושים פה. אנחנו פה בשביל נצח ישראל, בשביל כל עם ישראל. אנחנו לא נחזור הביתה, אנחנו נסיים את המלאכה, עד שכל אויבינו ידעו שלא יתעסקו איתנו, שלא יעזו, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי.